שלום לכולם, הגעתם לטורניר מספר 7 בגמר הגדול, זאב הגדול שלנו מול אלדרגו זאב. קדימה, בואו נכסח כאן קצת כמה בליידים. המנצח יזכה בתואר אליפות הבלייד. אחרי זה יהיה ספיישל מיוחד, ספיישל 8, שבו כולנו נתראה עם כל הבליידים ביחד. תראו איזה טירוף. אז נתראה במספר 8. כרגע יהיה הקרב האדיר שבו תצפו עכשיו. כן, קדימה חברים. 3, 2, 1, גלגל אותה. זה מול אלדרגו. הקרב פה פשוט יוצא מכל שליטה. כן. מהלך מיוחד של אלדרגו! משיכה צוללת של קיסר דרקון, זאב, ילדת הזאב, המנצח הוא אלדרגו בצורה ממש מפתיעה ומאומנת. אלדרגו זוכה בתואר הבלייד המסתובב לצד שמאל, שכמובן גם ניצח את כל הבליידים שיש כאן. בגלל זה קוראים לו הבלייד האלף שמסתובב לצד שמאל. תראו בפעם הבאה כמה זמן אלדרגו יכול להסתובב, ובספיישל 8 זה קרב ספיישל. אני אמצא זירה ענקית ואני אביא לכם את כל הבליידים שלחמו עד עכשיו בטורניר להיזכר ביחד. תראו איזה הפתעה גדולה. אז תתכוננו חברים. 3, 2, 1, גאד.